מה זה? תראי! וואו. ציור מאוחזר קצת למטה, כבשים. אבל חסר פה משהו. את יודעת מה חסר פה? מה? אני לא תאמיני מה חסר פה. נו. אלכס, מרדי, מלמן, גלוריה. אז תעשה אותם. תכף אני אעשה אותם. טוב? טוב. נראית לך גדולה. מלמן אני עושה קודם. מלמן כזה גדול. אפילו הוא גדול. ועוד רגל גדולה. נדביק לו עוד רגל גדולה. הנה עוד רגל גדולה. אני עכשיו רגל קצרה של גלוריה.